אשריכם, אשריכם שאתם נמצאים פה, באתם לפה לחזק ולא לעבור לסדר היום על הרצח השפל שהיה פה, כי עם ישראל צריך לדעת, ללכת קוממיות. הגמרא אומרת, אין השכינה שורה, אלא על חכם וגיבור ועשיר ובעל קומה. והדבר הזה אמור לא רק לגבי אדם פרטי, אלא גם על כל כנסת ישראל. אין השכינה שורה כנסת ישראל, בכללותה כעם, אלא כשהיא עם חוכמה, עם גבורה, עם עושר, והיא הולכת קוממיות. והולך אתכם קוממיות, ואז קטע משכני בתוככם. אבל כשעם ישראל הוא עם שפל ושבור, ומרמס תחת אומות העולם, אז אי אפשר שתשרה עליו שכינה. וכל עניין של ימי הפורים הללו שאנחנו נמצאים בתוכם, חודש אדר, זה חודש שבו עם ישראל הולך קוממיות, לובש מלכות, ואז שורה עליו שכינה. כך היה בפועל, כל אחד יודע שלפני מגילת אסתר, לפני שמלך אחשוורוש, בזמן שעלתה מלכות פרס, באותה שעה אמר כורש, מי בכם בכל עמו, השם אלוקיו עמו, ויעל ויבנה את הבית, יבנה את בית השם אשר בירושלים. ועולים 42,000, שזה לא הרבה, ועולים ומנסים וככה בחולשה וברפיון ידיים, והם לא מצליחים להקים את בית השם. וזה בית שהוא צריך להיות יותר גדול מבית ראשון. גדול יהיה הבית הזה אחרון מדור ראשון, הגמרא אומרת גדול בהרבה דברים. הוא גדול במספר שנים, וגדול בקומה, וגדול בכבוד. בכבוד שכל העולם ירחוש כלפיו. ובאו אליו חמדות כלוגאים. יבואו כולם, עם כסף, עם זהב, יותר משהיה בימי שלמה המלך. אבל בשביל להקים אותו כזה גדול מלא עוצמה, הם צריכים להיות גדולים מלאי עצמה, והם לא כאלה. אז הבניין נעצר. ורפיון ידיים. וכשיש רפיון ידיים, בא עמלק. כשאנחנו מרפים את ידינו, רפידים, ויבוא עמלק. מגיע עמלק. כך היה ביציאת מצרים. וכך קורה בכמה וכמה הזדמנויות. שעם ישראל נחלש, עושה דברים בחוסר כוח, בחוסר אמון, בחוסר אמונה, בחוסר אמונה בקדוש ברוך הוא ששוכן בתוך כל המהלך הגדול הזה. שהם שואלים ומעיזים לשאול, הם לא פוסקים, רק שואלים. היש השם בקרבנו עם עין? זאת השאלה שהיא זאת שמביאה את עמלק. שאחרי כל מה שקורה, אחרי כל תהליך של קריאת ים סוף ועשר המכות והכל, אתה עוד שואל? אתה עוד שואל אם יש שם מקרבן למים? ומהספקות האלה, ירפים ידיכם. התוצאה היא, ויבוא עמלק. ובכל הסיפור של מגילת אסתר, אנחנו מתחילים ברפיון,
בנהנים מסעודתו של אותו רשע, ומשתחווים לאמן, יודעים שהוא אנטישמי ידוע, והוא בקרבו ישים אורבו, אבל להיות חלק, להיות אין, להיות חלק מהלגיטימיות, קוראים ומשתחווים לאמן, וכשהוא רואה שקוראים ומשתחווים לו, אז הנה הזדמנות לבצע את כל מה שהוא חלם עליו כל ימי חייו, אותה שנאה כבושה. ואז הוא מעורר את השנאה הכבושה של אחשוורוש, שגם הוא היה בעל מחשבות, אבל הוא לא עז לבטא אותם, הוא לא עז לומר אותם, אבל כשבא אמן, אז גם הוא שותף, לא צריך את הכסף. תעשה מה שאתה רוצה, אני מעלים עין. אנחנו מכירים את זה לצערנו. ראינו את זה במו עינינו. ומתי עם ישראל מנצח? בשעה שאסתר לובשת מלכות, ובגבורה ובאומץ היא באה ואומרת לאחשוורוש, תבוא אתה עם המן היום. כשיש גבורה, וכשהיא אומרת איש צר ואויב המן הרע הזה, חכמנו אמרו כמעט הצביע לאחשוורוש. היא לא שואבת את כוחה מאחשוורוש. לא משם היא שואבת כוחה, היא שואבת את השם, את כוחה מייבש שם מקרבנו. כי אם היא הייתה שואבת כוחה מאחשוורוש, היא מיותרת, יצר ביב, חשוורוש הרע הזה. מי יציל אותה? מי יעמוד נגדה? היא לבד, בודדה? היא לא בודדה. היא לא בודדה. היא יודעת שהשם בקרבה. חכמנו רמזו זה ביוד כבב כשיבוא המלך והמן היום. וכשעם ישראל מתגבר ולובש מלכות, פתאום העוצמות גדולות. נקלו היהודים להרוג, להשיט כל אויביהם. לא חוששים, לא מפחדים. 75,000 ואומרת, אסתר זה לא מספיק לי. עוד. אומר לה המלך, די. אומר לה, למה די? מה די? למה די? צריך את כל, את כל הרוע הזה לסלק את רוח התומה לאוויר מן הארץ. ואז כשבא דריווש השני נותן להם רישיון להקים מקדש, הם מצליחים. כי כבר עם ישראל הולך קוממיות, כבר לא משתחווה לאמן. כשהוא לא משתחווה לאמן, אז אין לו כוח לאמן הזה. וכשעם ישראל הולך קוממיות, אז שורה שכינה על חכם ועל גיבור ועל עשיר ועל בעל קומה. כל הבעל קומה, זה לא רק אנחנו רוצים גאווה. אבל הקדוש ברוך הוא מאלץ אותנו, מכריח אותנו. אתם רוצים מקדש? אתם מדברים על מקדש? אתם רוצים השראת שכינה? תתך עליון על כל הוגעים אשר עשה, לשם תהילה ותפארת. אתה צריך להיות בעל קומה. אז ברוך השם. מאז שאנחנו יצאנו מתחת שיעבוד המלכויות, עם ישראל מתקיים בו והולך אתכם קוממיות. אבל זה לא מספיק. לא מספיק קוממיות, לא מספיק גבורה, לא מספיק ביטחון. לא מספיק ידיעה שיש השם בקרבנו. נתפסים לפי השאלות. האם השם פה? ודאי שהוא פה. כל קיבוץ הגלויות זה הוא.
וכל דבר שקורה פה, כל צמיחה שקורית פה, כל גשם שיורד פה, כל דבר שיורד פה זהו, כל ניצחון על אויבינו הזה הוא. אני זוכר שפעם אבא עליו השלום דיבר על מלחמת ששת הימים ואמר, הרי זה עין בעין ניכר שכל מה שקרה בששת הימים זה מתנת השם. כל יהודה ושומרון זה מתנת השם. הוא אומר, זה, אנחנו כבשנו את יהודה ושומרון? זה היה כוחנו בכלל? זה היה ביכולתנו בכלל? זה השם. הוא אמר, כשדיברו לוותר על יהודה ושומרון, הוא אומר, איך אפשר? השם נתן לך! מי הרשה לך? נתת את זה לפורעים. מה זה? מי הרשה לך? מה, אתה גלשת את יהודה ושומרון? ברור שהשליחות של הקדוש ברוך הוא נעשתה דרך הצדיקים האלה של חיילי צה"ל בששת הימים. אבל אתה כבשת, היה בכוחך לעמוד מול 10 מדינות לכבוש, איך? איך? בששה ימים, איך? איך? זה יד השם עשתה זאת כשאתה מתבונן, וברור לך שיד השם, אז אם יד השם עשתה זאת, אז מה? הרי זה מצוות עשה מן התורה. אם ראית סוס ורכב, עם רב ממך, לא תירא מהם. תזכור שהשם אלוהיך עמך, המלכה מארץ מצרים. וכמו שהוא עשה ניסים ביציאת מצרים וקרע את הים, כך יעשה לך ניסים עכשיו. לא חייב להיות שיקרע הים. בפורים לא נקרא שום ים. אבל זה אותו השם של יציאת מצרים, עם אותו כוח של יציאת מצרים, עם אותה השלכה של יציאת מצרים, עם אותה אהבה של יציאת מצרים, עם הכל. עם הכל כמו יציאת מצרים, הוא איתך. אנחנו נמצאים בדור שבו אנחנו צריכים להפנים בתוכנו את המציאות הזאת. וללכת קוממיות, שנזכה לאותה השראת שכינה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חוכמה, וברוך השם, עם ישראל, מפנה לשנה, מתגלית ביותר החוכמה, בין אם זה חוכמת העולם הזה, כל פעם אתה שומע איך הקדוש ברוך הוא מוסיף לנו עוד ועוד חוכמה, וכל שבוע וכל חודש מוכרים עוד איזה המצאות, ובין ובעיקר חוכמת הישיבות שיושבים ועוסקים בתורה, שלא היה כדבר הזה מיום שיצאת ישראל מעל אדמתו. עוד ישיבות ועוד תורה ועוד קדושה. ואני זוכר, הייתי בישיבת פרי הארץ, ראיתי את התלמידים המתוקים יושבים ולומדים שם. רחב ליבי ושמח ליבי לראות את הפלא הגדול הזה. ועוד ישיבות וביצהר וב... אלון מורה, ובהר ברכה, וברוך השם! ברוך השם! מלאה הארץ דעה את השם! ובעזר השם, גם אתם היושבים פה, עוד תלכו ותקימו עוד ישיבות, ועוד מוסדות, ועוד גרעינים תורניים, ועוד מדרשות, ועוד אולפנות, ועוד תורה, ועוד תנושה. מלאה הארץ דעה את השם! ברוך השם! ברוך השם, יש חוכמה, יש עושר, יש חוסד עם ישראל עשיר, עם גיבור. ברוך השם, עם ישראל עם גיבור, אחת מעשר המעצמות הגדולות בעולם. אבל צריך גם בעל קומה. בעל עוצמה, אי אפשר מלכות בלי בעל קומה. משה רבנו הגמרא אומרת, 10 רמות. נתבלה 10 רמות, משה רבנו, איך? מה זה 10 רמות? 10 רמות, משה רבנו. כמו הגובה של המשכן. כי משכן צריך בעל קומה. והולך אתכם קוממיות. ואם עוד לא שכימנו עד משכן, עוד לא שורה שכינה בתוכנו,
צריך עוד ללבוש מלכות, עוד בעל קומה, עוד יותר גבורה. כל מי שקרא את ספר עזרא ונחמיה יודע שגם אחרי אסתר עוד היה תקופה שעם ישראל היה צריך שיתנו לו כוחות, יעצימו אותו בכוחות, לא בבת אחת נבנו חומות ירושלים, לא בבת אחת הם מצליחים להקים את הבית השני למרות שיש להם אישור, אבל הם עושים ובונים ועושים ובונים, ועם כל החולשות שבאות מבחוץ, מסנבלת החורני וטוביה המוני וגשם הערבי, ועם אלה שהם בפנים שגם מחלישים, שהם שכנים ושהם חברים ושהם חותנים איתם ושהם יש לבעסקים איתם, שגם הם מחלישים בפנים. עם זה ועם זה עם ישראל מתגבר ומתגבר ומתחזק, ויש גדול יהיה הבית הזה האחרון מן הראשון. חכמנו אמרו הפשט הוא בית שני, אבל הפשט של הפשט זה בית שלישי, כי אם לא היה מדרש לדורות לא היה נכתב, אם מדרש לדורות אז נכתב, אז מה שנאמר שם נאמר עלינו. ואנחנו היום מתמודדים עם הרשעה הזאת, ברוך השם פוחתת והולכת, ברוך השם הם בורחים מפה, וכל שנה בורחים מפה עוד עשרות אלפי ערבים, בין 20-30 אלף כל שנה בורחים מהארץ, בורחים ונחלשים, ברוך השם הם מורגים אחד את השני בלי סוף, ברוך השם, וברוך השם הם פוחת והולך, כמו שאמרה זרע של אמן, אם התחלת ליפול לפניו לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. והגמרא אומרת חכמיו עליו, עליה נאמר חכמיו, אמרה דבר חוכמה, למרות שהיא זרש אמרה דבר חוכמה, אם הגויים האלה החלו ליפול לפנינו לא יאכלו לנו, נפול יפלו לפנינו. רק אנחנו מתפללים שריבונו של עולם, את צמח דוד עבדך מהרה תצמח. יצמח זה בטוח. התחיל לעץ יצמוח, יצמח. התחיל לגדול, יגדל. ברור שיגדל. אין ספק שיגדל. התחילו האומות לברוח, אנחנו יודעים. יש ציווי השם. מעט מעט הגשנו מפניך, עד אשר תפרה ולאכלת את הארץ. אבל ריבונו של עולם, בקשים ממך מהרה תצמיח. אי אפשר לסבול שדם יהודי נשפך כמים. אי אפשר לסבול שצדיקים כאלה יהרגו פה וישפכו פה לידינו. אין לנו כוח לסבול. מספיק שבאנו שואה. מספיק שהפכו דמם כמים. מספיק רשעה הרים הראש. מספיק מחבלים שחררו. מספיק כסף הם קיבלו. מספיק חשמלים נתנו להם. מספיק מזוודות דולרים נתנו להם. מספיק פרס נובל נתנו להם. מה עוד? מה עוד צריך לתת להם? שקשוקה בכלא? מה עוד? מה עוד? מזכורת למחבלים? מה עוד? מה השפלות הזאת? מה הרפיון ידיים הזה? מה הססנות? מה קרה? העוצמה אין עוז אל התורה, והעוז הזה מביא שלום. אנחנו מחותמים את כל תפילת 18 בברכת שים שלום, שהקדוש ברוך הוא מברך את עמו ישראל בעוז ובשלום. אין עוז אל התורה, אין עוז אל מה שצומח מתוך בתי מדרש,
אין אור זה למה שצומח מתוך המלאה של תורה. זה עוז של תורה, וזה עוז שמטיל מורה על אומות העולם. אחי קרא שמו מוריה, שמטיל מורה על אומות העולם. כתוב, ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קום השם, ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. כשתורה קמה, קם השם, כולם עפים. לכן הכהנים שליוו את ארון הברית נקראו בשם עוז, עוזה. אתה וארון עוזך. ארון שכולו עוז, תורה שכולה עוז. עוצמה, גאון יעקב. וכשחלילה עם ישראל חוטא, כתוב, שברתי את גאון עוזכם. מה זה גאון עוזכם? אומר רש"י, זה בית המקדש. הגאון והעוז של עם ישראל. הקוממיות של עם ישראל, הקוממיות של השכינה. אנחנו נדרשים לבנות את גאון עוזנו. את בית המקדש הוא נבנה מתוך גאון יעקב. מתוך עוז יעקב. זה הדרישה מאיתנו, לא רפידים, חס שלום, לא רפידים, ואנחנו בדרך ברוך השם, וזה נבנה ברוך השם, והישיבות נבנות, והעוז נבנה, וגאון יעקב נבנה, ואשריכם שאתם חלק מזה, אשריכם שאתם חלק מזה, אבל צריך מהרה תצמיח, ובשביל זה יש את פורים, ובשביל זה יש תענית אסתר, כי בכל תענית אסתר אנחנו יום קהילה לכל הוא, יום שבו אנחנו נלחמנו בעבר בקליפה הזאת שנקראת עמלק, ובכל שנה ושנה אנחנו נלחמים בקליפה הזאת, ומבטלים את מחשבת המן הגגי, ומבטלים את הרוע הזה, את הבלבול הזה. ברוך השם, משנה לשנה, יותר ויותר נמחקים הקליפות האלה של עמלק. עוד נשארו כמה שיריים בעולם, עוד יש כמה כאלה, וכל שנה וגם השנה חוטפים מכות אחר מכות. ברוך השם, השנה מפורים שעבר עד יום הפורים הזה, גם צפון קוריאה, שיש לה מחשבות זדון עלינו, חטפה את המכה שלה, לא לגמרי, והיה חלוש בינתיים. וגם איראן חטפה עוד מכה השנה, וגם עדיין היה חלוש. ואנחנו מתפעלים ריבונו של עולם, את רוח התומה תעביר מן הארץ, וכל הרשעה כולה כעשן תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ. את כל הזדוניים האלה, זד יהיר, לת שמו. תעביר אותם מן הארץ. הם עדיין נמצאים, עדיין רק ויה חלוש. אנו רוצים יותר מויה חלוש. רוצים שיעבור מן הארץ, אז ברוך השם. אנחנו בדור שזכינו לראות איך כל הקליפות האלה מתבטלות אחת אחרי השנייה. אבל צריך עוד התעצמות. עוד יש השם בקרבנו. עוד התבוננות. שהשם מוליך את כל המהלך הגדול הנפלא הזה. עוד לקבוע בליבנו שלא השמש מאירה, אלא שהשם מאיר לנו דרך השמש. שכשאתה מדבר עם פלאפון, אתה לא מדבר עם הפלאפון. אתה מדבר עם החבר שלך דרך הפלאפון. השם מאיר לנו דרך השמש. והשם מאיר לנו דרך הירח, והשם מחיה אותנו דרך הגשם, והשם מגן עלינו דרך החיילים הצדיקים הטהורים, והשם מלמד אותנו תורה דרך הרבנים, כי השם ייתן חוכמה מפיו דעת ותבונה.
והוא זה שמשפיע לנו אור וחיים וברכה והצלחה. והוא זה שמעלה אותנו לארץ. והוא זה שעושה אותנו על כפיים. להתבונן ולהבין שזה הוא עושה את זה. וככל שיותר נבין את זה, וכל פעם שנראה את השמש, נאמר תודה לך השם, שאתה מאיר לנו דרך השמש. שהוא בכל, לית אתר פנוי מיני, מלוא כל הארץ כבודו, אז זוכים למלכות. הגמרא אומרת הרי שמי שלימד אותנו את הדבר הזה, זה דוד המלך. הנה חמישה ברכי נפשי. כנגד מי אמר רם דוד? כנגד ההבנה שהנפש שלנו היא חלק אלוה ממעל. כמו שהקדוש ברוך הוא מלא כל העולם, ככה נשמה מלאה את כל הגוף. לא במקרה דוד מלמד אותנו את זה. כי אתה לא יכול להקים את מלכות בית דוד בלי להבין את הדבר הזה. חרץ אתה מלא גאווה. וכמו שהנשמה, קדוש ברוך הוא זן את העולם, הנשמה זן את כל הגוף. וכמו שהיא בחדרי חדרים, כמו שקדוש ברוך הוא חדרי חדרים, גם הנשמה בחדרי חדרים. וכמו שהוא טהור, הנשמה טהורה. ואם אתה לא מבין את זה, אתה לא יכול להיות מלך, אתה לא יכול להקים מלכות בדוד, אתה מתבלבל קצת. אבל כשאתה יודע את זה, אז אפשר להחריט את העמלקי. ודוד מחריט את העמלקי. והעבודה הרוחנית שנלמד מאיתנו, זה להתבונן כמו דוד המלך, ולהבין כמו דוד המלך, ולחיות כמו דוד המלך, ולא רק לומר שהמלאכים אומרים קדוש, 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 מלוא כל הארץ כבודו, אלא גם אנחנו נאמר ככה, ויותר אנחנו נאמר מאשר הם יאמרו. כתר תנו לך מלאכי אמון למלאים עמך ישראל כבוץ למטה. כי מה שאתה תאמר יותר עוצמתי ממה שהם יגידו. והם יגידו כמוך. והם יעתיקו ממך. והם ילמדו ממך מה זה מלוא כל הארץ כבודו. אז יש לך לחות דוד. אז יש ברכי נפשי. אז הם מתבטלים, הם יכולים לעמוד, הם לא יכולים לעמוד, מי הם? מי הם? כי השן יעוף, מי הם? מי הם? זה עם שלא יכול לייצר אפילו בכוחות עצמו מיקרופון כזה. לא יכולים. ראיתם פעם ערבי יודע לייצר מיקרופון? לא יודע. לא יודעים, לא יודעים. אני זוכר שלפני 50 שנה, כשנכבשה יהודה ושומרון, אבא עליו השלום לקח אותי לטייל, לראות את מערת המכפלה, את קבר רחל, להכיר לי, תכיר, בוא תכיר את קבר יוסף. הסתובבנו, לקח אותנו כאן, טיול בכל הארץ, לפני שפרץ השלום עוד היה אפשר. אני עובר אחרי 50 שנה, אותו דבר. קצת החומוס השתפר, אבל אותו דבר. זהו, מה נשתנה? בעם ישראל, איזה צמיחה היה לו. איזה פריחה יש לו. איזה עלייה יש לו. אי אפשר להבין בכלל. אי אפשר להבין בכלל. אז מנסים לעצור אותנו ולהחליש אותנו בכל פעם ערב פורים, אני זוכר כבר כמה וכמה פעמים, הם מנסים להשבית את שמחתנו ולהחליש את שמחת הפורים שלנו. כך היה במער נוף וכך היה במרכז הרב, כך היה כמה וכמה פיגועים. מה? איתמר. הם מנסים כל שנה. המן מנסה להרים את הראש, כל שנה מחדש. אבל אנחנו עם עוז, עם תורה,
עם קוממיות, עם ביטחון. לא מתכוונים להוריד, כי הוא זה את השמחה. להפך, נגביר שמחה, והאור הזה, לא רוצה לומר מעט מן האור, האור הזה ידחה הרבה מן החושך. הם לא ישברו אותנו, הם לא יחלישו אותנו, ולא יקופפו אותנו, ולא חלילה וחס, כי הוא זה. להפך, כאשר יענו אותו, כן ירבה, כן יפרוץ. ככה עם ישראל. ככה צומח גאולתם של ישראל. חי וראי, אנחנו לא רוצים להאריך, השעה מאוחרת. אנחנו רוצים לחזק את הרב. שהקדוש ברוך הוא מלמד אותנו תורה דרכו. בדרך כלל כל הרבנים פה באזור. המתוקים מדבש, הנפצופים, אהובים, אהובים, אהובים. וכל התלמידים, בחורי ישיבה שיושבים ולומדים, אין כמוכם אהובים. אין כמוכם מתוקים, אין כמוכם נפלאים. אשריכם, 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 אשר חלקכם. האבות הקדושים, האמהות הקדושות, מסתכלים עליכם משמיים ושמחים בכם. שאתם אלה שמיישמים ומגשימים את הנבואות שהקדוש ברוך הוא אמר בידם. רחל אמנו, ושבו בנים לגבולם, היא שמחה שאתם אלה שמיישמים את ההבטחה שהשם הבטיח לה. אברהם אבינו שהשתובב פה, יוסף הצדיק, כל התנאים, כל האמוראים. פעם אבא אמר לנתניהו, אני זוכר, הוא הולך פעם לפגישה אצל ראש אצל נשיא ארצות הברית, אחד הנשיאים של פעם. אז הוא אמר לו, אתה חושב שאתה הולך לבד? רחל אמנו הולכת איתך. רשמי הולך איתך. אברהם הולך איתך. מה? שרה הולכת איתך. מי שיכול על שרה? מה אתה פחד? לך! השם הולך איתך! מי זה? קלינטון! מה אתה מפחד? מי הם? שרה איתך אתה מפחד? שרה, אתה יודע מה זה שרה? מה יודעת לעשות? אין לה, היא לא יודעת, לא בגץ ולא בצלם. גרש את העמה ואין מה. כמו שאמר רבין המנוח, בלי בגץ ובלי בצלם. ממי הוא למד את זה? בשרה אימנו. חי וראי, עם ישראל חי. עם ישראל חי ויוסיף חיות ועוד חיות, בתפילה חיות, בתורה חיות, במצוות חיות. שמחה וחיות ועוצמה. וככל שעם ישראל יוסיף חיים, ככה דוחים הרבה מן החושך. יהי רצון שתוסיפו חיים על חיים, על חיים, על חיים, על חיים, על בריאות, על עוצמה, על חיות בכל. וכן נזכה לגאולה שלמה, ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום, אמן ואמן. Yeah. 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 Yeah